היי, היום אנחנו באימון ממוקד של ישבן, ירחיים ובטן. אנחנו ישר רוצים לדרך כדי שנמקסם תוצאות, כן? אז קצת ללכת במקום, לדרוך, כתפיים משוחררות, ידיים משוחררות, קצת להניע את הגוף, לחמם אותו, לחמם את המפרקים, ונגיע לעצם העניין מהר מאוד. קחו הרבה אוויר, שאיפה, נשיפה, הרבה אוויר, להוציא, קצת להעביר משקל מצד לצד, ידיים משוחררות, עוד ארבע פה, עוד פעמיים, שחררו ידיים וקחו פיתולים של בית החזה מצד לצד, לפתל, שלוש, שתיים, עוד אחד, וללכת במקום, נדרוך על ימין, אנחנו יוצאים לדרך, תצמידו כפות רגליים, אנחנו מתחילים סקווט לשמאל, סקווט לימין, באמצע סוברים, ככל שתרדו יותר נמוך, הישבנים יעבדו יותר חזק בדרך למעלה, קחו את זה בחשבון. יאללה, ארבע, להתכונן, ננשום, שתיים, אחד, יצאנו לדרך, סקווט לשמאל, דאון, לסגור, לימין, דאון, דאון, משקל אחורה, מבט קדימה, כתפיים למטה, דאון. עכשיו שימו לב, כל פעם שאנחנו יורדים ויורדות לסקווט למטה, אנחנו לא מעבירים את משקל הגוף אל הרגל שפתחנו. משקל הגוף מתחלק שווה בשווה בין שתי כפות הרגליים, להוציא אוויר לעלות, לכווץ את הישבנים, דאון, אפ, דאון, אפ, לשבת, לשבת, גו, דאון, אפ, דאון, יופי, עוד אחד, שלושה קטנים, גו, דאון, שתיים, אחד, לעלות עד הסוף, דאון, נשיפה, דאון, שתיים, אחד, אנד אפ, דאון, אפ, שלוש, שתיים, אחד, לכווץ לעלות, שלוש, שתיים, לכווץ לעלות, יש? מתחילים להרגיש? אני מרגישה. מקווה שגם אתם. עוד ארבע פה. שלוש, שתיים, אחד, לכווץ לעלות. דאון. עוד אחד לכל צד, משקל אחורה, ברכיים מסתכלות קדימה. אחרון. להישאר רק קטנים לשמאל. דאון. לשמאל זה לא להעביר משקל שמאל, זה שפתחנו את כף רגל שמאל. עכשיו המשקל שווה בין שתי כפות הרגליים. ארבע. נמוך, נמוך, נמוך. שלוש, שחררו כתפיים, אספו סנטר, משקל אחורה לעקבים. שתיים, אגן זז, כן, עולה יורד. עוד אחד, להישאר, להישאר. לעלות לאט, על ארבע, שלוש, שתיים, לסגור את שמאל, לפתוח ימין, ורק קטנים. גו, דאון. כתפיים למטה, יופי. משקל אחורה. סנטר אסוף, להניע את האגן למעלה ולמטה, משם אנחנו לוקחים את הקיבוצים, את העבודה האחורית, כמובן גם הירכיים הקדמיות עובדות, כל הגוף עובד, תעמיקו בטן, תורידו כתפיים, גם הגב עובד. חמש, אם יש עומס בברכיים או בגב, תעשו את זה למעלה, ואפשר לעשות את זה יותר איטי. סלואי. שתיים. עוד אחד. להחזיק את זה למטה, להישאר, להישאר, להישאר. לעלות לאט, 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 לאט. לסגור. יופי, קצת לנער את הרגליים. ישר ממשיכים. כפות ידיים על עצמות האגן, הבולטות מקדימה. כפות רגליים צמודות. רגל שמאל, לשלוח אחורה ללנץ' והציד על הרחקת ירך. דאם, רואים אותי? אני מקווה. אני אראה את זה גם בפרופיל. יופי, גו, דאון, הרחקה צידית, למטה, אפ, גם כאן, שימו לב, כל אלה שיש להם רגישויות בברכיים או בגב, עבודה יותר איטית תמיד עוזרת, וממש לדייק, הגב נמצא בדיוק מעל האגן, הברך הקדמית לא עוברת את קו האצבעות, ואנחנו נוחתים על האצבעות וקרית כף הרגל האחורית. כל כף הרגל הקדמית דורכת. אאו, שימו לב, הרגל האחורית עולה הצידה ישרה. אחורה, לכפוף, ליישר, להרחיק. דאון.
עוד, שלוש, תמשיכו, אני עם הפנים אליכם. שתיים. עוד אחד. אחרון, להישאר למעלה, רגל הצידה. ורק פניות קטנות. עכשיו רגל העמידה, יכולה להיות ישרה לחלוטין, או כפופה. אני אלך קצת אחורה, שיתפסו אותי פה יותר טוב בפריים. תנים, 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 תנים. ותנים. כתפיים למטה. מבט קדימה. תבדקו מה נכון לכם. רגל ימין ישרה או כפופה. ארבע. גו, גו, גו. שלוש. האצבעות של כפות הרגליים פונות קדימה. שתיים. עוד. אחד. להחזיק. סטטי. עוד למעלה. עוד למעלה. ארבע. שלוש. שתיים. להעביר משקל מצד לצד. קצת להעביר משקל. לשחרר עומס מהמפרקים. שחררו ידיים. קחו סיבובים גדולים. החוצה. עוד. עוד אחד. ללכת במקום, לדרוך על ימין, לצמצם את הפיסוק, להצמיד כפות רגליים, לעצור תהליכה. רגל ימין אחורה ללנץ', הצידה להרחקה, הופה. אני לוקח רגע להתייצב. אוקיי, חשוב לעבוד מהמרכז. בעיקר, האמת לא בעיקר, גם בדרך למטה, גם בדרך למעלה. כשאנחנו יוצאים מהמצב הסטטי, שם, להעמיק, לקחת את הכוח מהמרכז, להוציא אוויר בהרחקה של הירך, דאון, אני שוב אהיה בפרופיל, ושתראו אותי מדויק, כל המנחים, ולסתור, בעיות גב, ברכיים, אפשר יותר לאט, אפשר לא לרדת נמוך, שימו לב לברך הקדמי, שלא עוברת את קו האצבעות, הופה, דאון, להמשיך. אני חוזרת עם הפנים אליכם. תמשיכו. דאון. אפ. דאון. גם פה כבר התחלנו לעבוד עם הבטן. הבטן כמייצבת. אפ. דאון. אפ. גו. למעלה. נשיפה. שתיים. עוד אחד. להישאר למעלה, להחזיק, להוריד כתפיים, נעות קטנות, גו, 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 אני הולכת קצת אחורה, כל הזמן אני יוצאת פה מהפריים. קטנים, תורידו כתפיים, תעמיקו בטן, תצמחו למעלה, יופי, עוד חמש, ארבע, שלוש, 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 שתיים, מקווה שאתם שומעים את המוזיקה ולא את הנביחות של הכלבה שלי. עוד אחד, להחזיק, להישאר, אפשר רגל עמידה ישרה או כפופה, תחליטו מה נכון לכם, עוד עוד עוד, ולשחרר, להעביר משקל, מצד לצד, יופי, עקב אל האצבע, למשוך, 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 שלוש, שתיים, עוד אחד, ללכת במקום, לדרוך על ימין, לקחת הרבה אוויר שאיפה, נשיפה, עצרנו תהליכה, ידיים למעלה, הרבה אוויר, להוציא אוויר, לצלול למטה, לעלות חוליה אחרי חוליה למעלה, זרועות דרך הצדדים, again, לצלול, לעלות למעלה, זרועות דרך הצדדים, פעם אחרונה, להישאר למטה, להניח את הברכיים, אני בפרופיל, אתם בעמידת שש, שולחים רגל רגל לאחור, מעמיקים בטן אל הפלנק, כפות ידיים מתחת לכתפיים, עצם הזנב מגולגלת פנימה, רק להישאר פה להחזיק, ארבע, אם זה עמוס מדי, ברכיים למטה, שלוש, anyway, עצם הזנב מגולגלת פנימה, שתיים, עוד אחד, תכניסו את ברך ימין פנימה לבית החזה, קחו את הרגל לאחור, תרימו אותה טיפה למעלה, אין, אז אנחנו משלבים פה גם עבודת בטן, כל שרירי הבטן עובדים, וגם עבודת ישבן. אז לא רק ליישר את הרגל, אלא גם להרים אותה למעלה. עוד אחד. אחרון. תשאירו למעלה, רק קניות קטנות. שלוש,
שתיים, אחד, להחזיק, להניח את האצבעות של כף רגל ימין, אם צריך רגע מנוחה לכפות הידיים, תנוחו ותחזרו אליי. דרך שמאל, אין, אאוט אנד אפ, אין, אאוט אנד אפ. עכשיו זה נורא מפתה שאנחנו מרימים ומרימות את הרגל למעלה, גם להרים את האגן למעלה, דונט. תישארו יציבים, תנשפו שם, תשפשו אוויר ותעמיקו את הפופיק אל הגב. אם זה עמוס מדי, אפשר רגע לשחרר, לנוח, לחזור, שער פלנק סטטי, בלי תנועה של הרגל, פעם אחרונה, פניות קטנות של הרגל למעלה, או להישאר, סטטי, בלי תזוזה. שלוש, שתיים, אחד, להניח, להתייצב, עוד עצם זנב פנימה, כתפיים למטה, שכמות לתקרה, להניח ברכיים, ישבנים אל העקבים, שורש כף יד לסובב, אגן מצד לצד, לעלות למעלה ולשכב על הגב. שתי כפות רגליים על המזרון, אני פה בניגוף קל, תשכבו בינתיים, שלבו ידיים מאחורי הראש, כפות רגליים מקבילות על הרצפה, יצאנו לדרך, קצב אחד למעלה, אפ, אפ, אני אומרת יצאנו לדרך כאילו יש לנו עוד חצי שעה, אנחנו ממש בסיום. כל הכוח להתמקד, נשיפה למעלה, אפ, אפ, שש, חמש, כל פעם שאנחנו עולים הבטן נשבת, רצפת הגן נאספת, זה גם גברים וגם נשים, נחלת הכלל הסיפור הזה, עוד, כבר ספרתי שש בטח, נכון? שיקרתי. עוד פעמיים, פעם הבאה שאנחנו עולים למעלה, לנתק את כף רגל ימין, אלכסון לרגל, שמאל, אפ, אפ, נשיפה, גו, לסחוט את הצלעות, לנתק שתי שכמות, למעלה, שימו לב, אגן כבד למטה, ו, עכשיו הרבה פעמים, כדי לעלות למעלה, אנחנו נסגור את המרפק לכיוון הברך שעולה, ואני ממש אשמח שלא תעשו את זה. אני רוצה עבודה מהבטן, לא מהצוואר, לא מהזרועות. חמש, ארבע, שלוש, שתיים, עוד אחד. אחרון לכל צד, להישאר על ימין להחזיק. ליישר את רגל שמאל קדימה ולכפוף אותה. ליישר, לכפוף. ברך ימין נשארת כפופה פנימה, שלוש, שתיים, הרגל מתיישרת, הבטן נאספת, עוד אחד, אל הקריס-קרוס, להחליף. מי שרוצה או רוצה להעט את הקצב, עליי, אין בעיה. רק תקפידו שהאגן לא יזוז, שהמרפקים פתוחים, ראש נח על הידיים, זה הכל. שלוש, שתיים, אחד, להישאר על אכסון לשמאל, לכפוף את ברך ימין וליישר. תפתחו את שני המרפקים, אם יש עומס בגב תיישרו את הרגל יותר לכיוון התקרה, עוד פעמיים, עוד אחד, אלה קריס קרוס, זה הסוף. גו, גו, לדייק, גם אם זה מהיר, עשר, תשע, קדימה זה נגמר, שש, חמש, ארבע, שלוש, שתיים, אחד, שתי ברכיים כפופות למרכז, ידיים מאחורי הרחיים, לנתק ראש ושכמות, לעלות למעלה חוליה אחרי חוליה, גם אם לקחתם תנופה קלה זה בסדר, תורידו כתפיים, תפתחו את בית החזה, תנסו ליישר רגליים, אם הן לא מתיישרות, תשאירו אותן כפופות, all good, העיקר שבית החזה יהיה פתוח, להחזיק, ארבע, שלוש, שתיים, בית הנין, עוד אחד, לרדת גב עגול, חוליה אחרי חוליה למטה, להשאיר את השכמות באוויר, רגליים ארוכות, ידיים לצידי הגוף, ארבע זה נגמר, שלוש, תורידו טיפה רגליים או טיפה, שתיים, אחד ולשחרר, כל הכבוד, למתוח טוב את הגב, תשאירו את הברכיים קרובות לבית החזה, יד אחת על כל ברך, מעגלים החוצה, תוסיפו לזה ניות של האגן, קדימה ואחורה, רוורס, מדהים כמה אימון של רבע שעה יכול להיות כזה חזק ואפקטיבי, הכי כיף בעולם, אבל אם אתם רוצים עוד פשוט תריצו אותי מההתחלה.
יכול להיות שברכם עוד. תניחו שתי כפות רגליים על הרצפה, ברכיים לצד אחד, ידיים וראש לצד הנגדי. צד שני. להאריך ידיים ורגליים עם תוך. להניח שוב שתי כפות רגליים על המזרון, שתי ברכיים אליי. לעלות למעלה, משקל לכפות הרגליים. אני אחזיר אתכם למטה, לעמידה, שתוכלו להמשיך את היום. אפשר גם להניח את העקבים על הרצפה. אגן כבד למטה. ליישר רגליים ראש למטה. אגן מצד לצד. קחו הרבה אוויר. והוצאת אוויר תעלו בגב עגול, חוליה אחרי חוליה למעלה. גלגלו כתפיים אחורה. עוד אחד. יופי, תעבירו משקל לשמאל, עקב ימין על הישבן, קצת למתוח. פלקס בכף רגל ימין קדימה, שתי כפות ידיים על ערך שמאל, מתיחה פה מאחורה. לעלות גב עגול. צד שני, עקב על הישבן. להחזיק. אם חסר לכם עוד קצת מתיחות, תעצרו אותי ותעשו את זה קצת יותר ארוך. פלקס קדימה, שתי כפות ידיים על ערך ימין. גב עגול למעלה. לשחרר. להצמיד את הרגליים, הרבה אוויר, שאיפה, נשיפה, עוד אחד, שאיפה, נשיפה, כל הכבוד, תודה רבה.